יופי, שלום, בוקר טוב. רצתי קצת. חשבתי שככה עוד ניגע באיזה נקודה שהזכרנו בפעם הקודמת וממנה נמשיך הלאה, שאחד הדרכים שדרכם אפשר לנוע לצמיחה בחיים זה השאלה מה הגישה שלך למאורע שקרה עכשיו. בוא, עם איזה גישה אתה מגיע? ראינו את ההבדל בין אנשים, שאחד יכול מאוד להגיב בצורה מאוד אגרסיבית או משהו אם קורה איזה נשבר יין לידו, ואחד יכול איכשהו לקבל את זה, לנקות ולהמשיך הלאה. אז קודם כל צריך לדעת שיש גם הבדלים בין אנשים. זאת אומרת, יש כאלה שבצורה טבעית הם פשוט יותר אופטימיים. צריך לדעת את זה. יש כאלה, הם כלילים בטבעם. חיים, הם גדלו ככה, והם מגיבים לדברים בצורה הרבה יותר אופטימית מאנשים אחרים. תנסו רגע להיזכר בזה, תראו שיש אנשים כאלה כלילים לידכם. הם כן, בסדר, לא נורא. והרבה פעמים התיקון שלהם הוא אחר, הוא דווקא לא להיות לפעמים כל כך כליל, לפעמים לעצור רגע ולהגיד, רגע, קרה פה משהו, אני צריך להתמודד עם זה. ואוכלוסייה לא קטנה אחרת שהיא לא כלילה. הרבה יותר שוקעת במחשבות ובקשיים. אז כמו שהזכרנו בהתחלה, כל אחד והתיקון שלו. ואדם מאוד צריך להתמקד בתיקון ש... שיש לו לעשות פה. הם יותר פטימיים, להם יותר קל. אני זוכר שפעם הייתי בהרצאה שהיה שם מישהו, אם אנחנו מתארים מישהו כליל כזה, אז זה הדמות. הוא היה חמוד כזה. גם היה לו איזו נטייה כזאת לברסלב. והוא כזה כולן אופטימי והכל נראה לא מבסוט, ומכל דבר הוא מצליח לייצר בדיחה, ומכל דבר הוא מצליח להפוך אותו למשהו משעשע, ואתה רואה, הוא לא שוקע כמעט. ואחרי ככה שיח יותר עמוק, פתאום מתברר שהבן אדם כל כך אופטימי שהוא התחיל לבכות. כי מרוב כלילות, הוא לא מצליח לעשות דברים מאוד פשוטים. הוא לא מצליח לקבוע משהו ולעשות אותו. להגיד, אני היום קונה את זה וזה בסופר, או אני היום מחליף מנורה בבית, או אני היום סגרתי עם מישהו פגישה לשבוע הבא. לא מצליח. כל הזמן... כי... הכל בסדר, לא נסתדר, כליל כזה. הוא לא לוקח בצורה נורא חדה, עכשיו קבעת, אתה עכשיו צריך להחליף מנורה. למה אתה לא מחליף? החליף אחר כך, עשה אחר כך, עד שנקנה את זה, עד שבסדר, אפשר לחיות גם ככה. לא נורא, אז נהיה בחצי אור. אפשר לחיות עם פחות 2-3 מנורות בבית, נכון? אני מתכוון על הכלילות כזאת. מה? מה זה אופטימיות? מה אתה מבין? בדיוק. אפשר להסתדר גם עם מנורה, סדר. מה קשה? מה אתה לוקח את זה קשה כל כך? אז לא נגיע בזמן. נו, מה יקרה? קבענו ב-4, נגיע ב-5, נו. בסדר, מה, אכלו אותנו? מה יקרה? נגיד לנו שאנחנו לא בסדר, נסתדר בסוף. הרבה פעמים הוא גם מסתדר ככה, כן? אבל באיזשהו שלב זה חונק. זה כבר הופך להיות משהו שאתה לא מצליח לסדר לעצמך את הזמן. ואז זה מתחיל להכביד ולהכאיב. אז מי שמסתכל עליו מבחוץ, חושב שהוא נורא כליל, שמח, מאושר כזה. מסתבר שעל ידי שיחה קצת יותר עמוקה, הבן אדם ממש, כאילו, הוריד דמעות. אני לא מצליח. אז התיקון שלו הוא אחר. הוא בטבעיות שלו הרבה יותר קל לו לדבר. הוא גם תשים אותו על במה, הוא תוך 2 שניות מתחבר לקהל, זורק כמה בדיחות, אז אתה... זהו, כבר כולם איתו וצוחקים איתו. אבל אז מה? התיקון שלו הוא אחר, וכל אחד יש לו את התיקון שלו. והזכרנו לנסות בהתחלה, אני חושב שרובנו הם או כאלה, או כאלה. יש בנו משהו כזה בין לבין. אנחנו גם קצת לפעמים יותר מדי אופטימיים, לפעמים קצת יותר מדי פסימיים, לא עלינו. קצת נמניח. יותר מדי אופטימי, שיהיה לי נעים עם המסגן. ובסוף, אני חם. את שלי או את שלכם? זה?
אפשר לחבות, להדליק. של משלה, אנחנו שולטים. משלת שלנו. אז באמת ככה דבר, כל אחד והתיקון שלו, וככל שאדם, הרב קוק מדבר על זה בכל דרכיך דאהו, במוסר אביך. כל אחד שיש לו את העבודה שלו, בכל דרכיך דאהו, זאת אומרת לכל דרך יש את הדרך שלו, ושם אתה פוגש את הקדוש ברוך הוא. ואם דיברנו על זה שהחשיבה יותר הגישה שמקדמת אותנו, אז יש, אמרנו שאדם ישאל את עצמו איזושהי שאלה. מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות בשביל לקדם את עצמי? קטן. ואתמול גם עלתה השאלה הזאת, דיברנו קצת, איך צריך ללמוד את זה וכו', דיברנו קצת אחרי השיעור. אז הספר, עבודת הנפש לא לומדים מספרים. כאילו אפשר לקבל רעיונות מספרים ודרך. עבודת הנפש זה בפועל, זה תכלס, מה קורה לך ביום יום, שם אתה עובד. לקרוא על זה, זה יפה, זה תיאוריות, זה נותן כיוונים, לשמוע שיעור זה נחמד, נותן לך רעיונות כלליים, בסוף זה מתנקז אליך. אתה ביום יום עובד עם זה. אני אומר לכם את זה כי אתמול עוד פעם קרה לי. בחבשתי משהו. והתחלתי לשאול את עצמי, מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות בשביל לזוז שם? משהו קטן. ואז פתאום אתה רואה שאתה יכול לזוז. אתה יכול לעשות עוד שלב, משהו קטן, זה קצת משחרר לך את המאבק הפנימי. אז אנחנו לומדים, המטרה היא באמת כל אחד עם עצמו בסוף. בסוף לצאת מהשיעור זה שיעור פרקטי. אולי שלב אחר, יותר סדנאות, אז נעשה סדנאות, אז הדברים יהיו ממש מול העיניים, אבל כרגע אנחנו פורסים מפה כללית כזאת. אבל הרעיון הוא ליישם את זה ברמה האישית שלך. כל אחד ב... בתחום שלו. אז אני אוסיף עוד שאלה, מאחר ואנחנו גם לומדים בישיבה. הרבה מהאנשים, אני חושב שאחד התחושות הקשות שלהם זה כשהם רוצים משהו, רוצים להתפתח, במיוחד בני ישיבות, זה איזושהי חוויה של ריחוק, ריחוק מהשם, זו טעות שאתה עושה שהיא מרחיקה אותך מהאל, מעבודת השם שלך. אז אני אוסיף שאלה שאדם יכול לשאול את עצמו, זה... היא עוזרת. זה איך המציאות הזאת שאני נפגש איתה? כן? או השלב הבא שאני רוצה להתפתח בו, שאני נתקע בו? למשל, נגיד, אני רוצה יותר... ללמוד יותר. אני רוצה להתפלל יותר. אני רוצה יותר להיות נחמד לחברים שלי. אני רוצה יותר כסף. אני רוצה משהו שהוא כאילו להתפתח פה במשהו. תשאל את עצמך איך הצעד הזה, או איך השלב הבא, או המציאות הזאת שאני נמצא בה, קרבת אותי אל השם. איך העובדה שאני רוצה עכשיו למצוא עבודה, מקרב אותי אל השם. זה משנה לך פתאום את הזווית. כי הנטייה היא כשאתה רוצה משהו ואתה לא משיג, אז לאן אתה הולך? מה קורה לך? לא קורה לכם שאתם רוצים משהו ואתם לא כל כך מצליחים? בעשה, עצבים, רגשות אשם. דיברנו על זה בהתחלה, החוויה הזאת, אתה לא טוב, אתה לא בסדר, אתה כל הטעויות שלך. אתה לא מספיק רציני. הולך לשם הכל, זה הנטייה הכלילה. שם יורדים מהר. שאלת עצמך, איך זה מקרב אותי להשם, השלב הזה? פתאום השלב לא נראה כל כך, נראה אחרת. הוא לא כל כך מאיים, הוא לא נגדך. אם דיברנו על מוסכניק, אז לפעמים יש חוויה, הביאו לי אוטו בכוונה מקולקל יותר מדי. יותר מדי הכניסו לו. למה הוא מטפל באיזה רכב נחשב היום? מרצדס? למה הוא מטפל במרצדס ואני מטפל ב... פיאט מולטיפלה לבנה גדולה כזאת. לא, אני כבר לא, זהו, החלפתי. יש לי רנו. רנו לוגן מטורף. שבע מקומות. למה אני זה והוא? שאלת עצמך, איך זה מקרב אותי אל השם?
בעומק, לאנשים שרוצים לעבוד את השם, זו השאלה כמעט תמיד שהכי מעניינת אותה. האם זה בסוף מקדם אותי לשם? במיוחד אנשים בתוך ישיבה. וגם מחוץ לישיבה, בתוך הישיבה זה נורא אינטנסיבי, כל אדם תשאול את עצמך. אבל מחוץ, וגם מחוץ לכותלי הישיבה, ובכלל, איך זה מקרב אותי? אז אתה פתאום רואה, רגע, הרכב הזה מקרב, כאילו, בוא נבין, זה מקרב אותי אל השם, אך זה נמצא פה. איך דרך זה? וכל אחד יכול לקחת את זה לאן שהוא. כאילו, השאלה היא, מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות בשביל... זה בדיוק השאלה. כל אחד לאן שזה ייקח אותו. תפילה, לימוד, שמחה, ריקוד. להרים את הטלפון הזה שאתה כבר כל כך הרבה זמן לא מרים אותו כי אתה חושב שלא יודע מה יקרה. צעד קטן, בהתחלה רק תכתוב את המספר. אחרי זה תבקש מישהו אחר שיחייג ואז יביא לך את הטלפון. תעשה משהו. אבל זה יוציא אותך. אז כל אחד והתיקון שלו ושאלות כאלה הם ממש... פתאום ישאלו אותך את הזווית. אז אנחנו רואים שכאשר אנחנו ניגשים למציאות, אחד הדברים הכי חשובים הם, מעבר לזה להבין שאנחנו מתקנים, זה איך אנחנו ניגשים אליה. והדבר החשוב הוא, זה שאתה יכול לבחור איך לגשת אליה. זה לא אוטומט, זה לא חייב להיות אוטומט. ואם אני דייק את זה בהתחלה, בדרך כלל זה פועל על אוטומט, ואז תבחר. אמרנו, יש כאלה שהאוטומט שלהם אופטימי, יש כאלה שהאוטומט שלהם הוא רגשות אשם וכישלון. יש הרבה כאלה שהם באמצע. עכשיו, אתה יכול לבחור, קרה משהו. עכשיו, תופעיל את הראש רגע. ועבודת הנפש היא לא רק בשכל, זה ידוע. זה הרגלים, ואנחנו נגיע לזה, למה כך חשוב ללמוד את זה? למה כך חשוב להתעסק בתחום הזה? כשאתה מתעסק, אתה קורא את זה עוד פעם, אתה חושב את זה, אתה לומד את זה, זה מפתח אותך. מה זה צעיר? מה זה צעיר? אני אומר, זה יכול להיות, אבל זה כמו... אני אסביר. זה כמו שיעורים לפני הצבא. מכיר אותם? אתה יוצא באורות, לא? עדיין. יש... אני מסכים, אני לא אומר שלא, יש כאלה. אני גם לא זוכר בשיעור א' לתיכון. כן. חזרנו. אה, יפה. יא, זה, כן, כל מי שרצה לארגן, זהו, חזר. יצא שירותים. אה, כן, היה הפסקה. איך? מה זה אחד כזה? כן, אני מתחיל. כתבנו בשטח. אז אני מסכים באמת שהתעסקות עם התוכן הזה גם מגיל צעיר, נכון? שאלת למה לא ללמוד את זה מגיל יותר צעיר. אז כשאתה אומר גיל 17-18, זה בהחלט הגיוני ונכון להכיר את הדברים האלה, ואם אתה יודע אותם לפני, אתה אומר, וואו, גם בתיכון זה יכל לעזור לי כל כך, לפעמים סתם נכנסנו לכל מיני מריבות או מתחים מיותרים בתיכון, או איזה, שם יש הרבה, בגיל ההתבגרות, אנשים נזרקים, אבל יש שם גם משהו שהוא פיזי. העולם הרגשי שלהם מאוד התפתח, והעולם הקוגניטיבי לא. אני מסביר למה הרבה פעמים בגיל ההתבגרות יש סערת, סערת רגשות, הם מגיבים בצורה נורא לא קשורה. מה המתח הזה? למה אתה נסתגר בחדר? למה אתה מתעצבן כל כך? רגשית, הורמונלית, הוא נורא התפתח, שכלית לא. אז הכל נראה כל כך תהומי. ובגיל צעיר יותר, זה אני נורא חושב שצעיר יותר, אני מתכוון. חכמים אומרים, מנעו בינכם מן ההיגיון, והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. מה זאת אומרת, מילאו בנכם מן ההיגיון? למה? תנו להם היגיון, תלמדו אותה. אז מעניין הרב קוק מסביר על זה בעין היה. אז יש רוצים להסביר על, כאילו, על חוכמת יוונית, תמינו את המחוכמה היוונית, תשימו אותם בברכי תלמידי חכמים. הוא מסביר שם משהו מאוד יפה. יש גיל צעיר, לילדים יותר, שמינעו בנכם מן ההיגיון. הכוונה היא, תפסיקו להסביר להם למה הדברים הם כל כך טובים, כי הם לא בגיל, אלא מה? או שיוון בין ברכי תלמידי חכמים, למה? הקרבה, עצם הקרבה, הדיבוק, החיבה, זה כבר יביא אותם. בדיוק. תושיבו אותם ליד אנשים שעושים את הפעולות הנכונות, שעושים פעולות טובות.
כי ילדים בגיל האלה, הזה, קולטים מה אתה עושה, לא מה אתה מדבר. יש שלב שהילדים צריכים... מה דעה, מי התקשר עכשיו? עבר לי בראש, רגע, חיביתי או לא? מה התקשר? קורה. מבקשים לחבות טלפון. אתה קורא. סליחה. יש גיל שבו הילד קולט אותך. לא דיבורים. לא דיבורים. דיבורים לא עוזרים. אל תסביר לו למה חשוב ללמוד תורה. זה לא הזמן. תלמד תורה. הגילים היותר צערים. האמת שמהילדות, מההתחלה. תמיד, תחשבו על זה. גם היום. נגיד לכם נורא חשוב, נורא חשוב, נורא חשוב, ולא תראו פעולות. בסדר? לא תקלטו את זה כל כך חזק. מפקד טוב זה מפקד שזז, עושה, נכון? דבר איתכם, חשוב להיות עם גלחס, חשוב להיות עם זה, חשוב לא יודע מה. הוא לא כזה, זה לא... חשוב סדר. אבל יש גיל שבו אתה יודע כבר לעשות ההיפוך. אתה יודע להבין טוב, הוא אומר שדברים נכונים, הוא גם בן אדם. בסדר, אני מבין, אני מבין שזה נכון לי, אז אני אעשה את זה למרות שהוא לא הכי דוגמה אישית הכי גדולה וכו'. בגיל הזה שיש סערת רגשות, שיש זה, וזה עוד איתי את עצמן. מה, את בכלל לא מבין מה עובר עליי, אתה לא יודע מה זה, איך זה, כאילו, שהוא יהיה מאוד מתגונן, ולא, הוא יהיה מוכן לקבל את הדברים האלה, כי הוא במקום הזה שאני יודע, ואני יודע מה צריך ו... איך זה מסביר לך? איך זה מתחשב לך? כי נגיד אם להסביר בלמי כל הדברים כאלה, אז כאילו זה, לא, זה לא מבין אותי, ו... דווקא בגיל התבגרות אני מדבר אחרת. הקושי שמה, זה שיש המון רגש. המון המון רגש, וקשה לפנות אל השכל. הוא להתפתח, הוא לא כמוך. לא, זה נחשב, נחמד לחשוב על משהו שהוא פחות כמוך. זה לא במקום המזלזל. משהו התפתח שם, אתה רואה את זה? הרגש, הרגש נורא חזק, נורא פורץ גבולות, נורא זה. ונורא קשה לו, גם אם אתה אומר לו משהו נכון, וגם אם הוא יודע שזה נכון, הרי ידוע שנוער, מה שומעים במילה נוער? להתנער, הוא שונא שאתה שם עליו עול, הוא לא אוהב שאתה מכביד עליו. שחרר. אני לבד, אני רוצה, וזה חלק מהגילוי שלו, חלק מגיבוש הזהות שלו. אז אנחנו פחות עכשיו כאילו שיעור על נוער וחינוך ילדים, אבל זה חשוב, כן? להבין שיש זמנים שבדיוק הדיבור הוא פחות עובד, והמעשים יותר, או בדרך כלל עם נוער, אתה יודע מה הרבה פעמים הוא רוצה עוד ממך? אוקיי, יפה. חושב שזה להתחבר קצת. הוא רוצה אותך איתו. הוא גם לא יגיד לך את זה. אבל נוער רוצה שתהיה שם. וזה בסדר שאתה תגיד לו גם מה אתה חושב, אם זה לא נכון או לא, אבל הרבה פעמים עם נוער הוא צריך את היד הזה על הכתף, אני איתך. אבל לא, ואפילו לפעמים יזלזל בזה ויגיד מה... אני איתך. אני לא נלחץ מהסערות הרגשות שלך, כאילו באיזשהו מקום הוא צריך את המבוגר הזה, אתה נורא עכשיו חושב שעשו לך את הדבר הכי נורא, ואם עכשיו לא יהיה לך את הטלפון הזה, אם אתה לא תשיג את הציון הזה, אני פה, נעבור את זה, זה לא קל, זה עבודה. הוא צריך אותך לידו. עד שפתאום משהו משתנה שם, ואומרים, וואי. ואז כולם אומרים, וואו, איך הצבא שינה את הבן אדם? איך הישיבה שינתה את הבן אדם? לא, הוא פשוט התפתח שכלי. רק השאלה לאן הוא התפתח. סתם, זה ודאי שזה גם נכון, ברור שהסביבה תומכת, אבל יש משהו טבעי גם שקורה. בגיל היותר צעיר, אנחנו מדברים על מודעות וכו'. אין מה לדבר יותר מדי על להיות רגוע, תהיה רגוע. אני אומר, זה נכון לכל הגילאים, אבל בגיל הצעיר ילדים קולטים את מי שאתה. פחות את מה שאתה מדבר. ופעם אחת שאלתי את עצמי, אם קולט את עצמי חוזר הביתה ומתחיל להגיד את זה ולהגיד את זה ולעשות את זה ולעשות את זה. שאלתי את עצמי, ארז, אם נגיד אתה חוזר הביתה ואתה לא מוציא מילה, מילה מהפה, כלום. מה הילדים שלך רואים אותך עושה? מה הם קולטים ממך? יכולים לעשות את זה. זה לא קל. אתה לא מדבר, אתה רק עושה. בטח לא שאין לך ילדים. בטח לא שאין לך ילדים. שאין לך ילדים, אתה צריך לשים איזה משהו. אבל סתם, זה מעניין. מה קולטים ממך בבית? מה רואים אותך? אתה לא מדבר. אתה נכנס הביתה, איך זה נראה? אתה עצבני? אתה מחלק הוראות ישר? אתה מסתגר בחדר? אתה יושב על הספה עם הטלפון? מה אתה עושה?
זה מה שהם קולטים. דיבורים זה נחמד. מה אתה עושה? למשל? יכול להגיע ולהגיד, זה לא חלק או רוצה לה להקלח אותי. אתה מציע מה לעשות? אני אומר, בוא נעשה את זה, לא להציע. בוא נבדוק על עצמנו, מה אתה עושה בבית? בלי לדבר. ואז זה גורם לך לחשוב, רגע, באמת, מה הילדים קולטים ממני? מה הילדים קולטים ממני? לא צריך להגיע להצגה, כן? למצב שאתה עושה הצגות, כן? אבל אם יש דברים חשובים לעשות, אז תעשה אותם. תהיה שם. אתה מדבר איתם על לעזור? אתה עוזר כשאתה נכנס? מה אתה עושה כשאתה נגיע הביתה? אתה רוצה לדבר עם הילדים שלך ללמוד, לקרוא ספרים? הם ראו אותך פותח ספר. רואים אותך לומד. לפעמים אני, יש לי את הזה, הרי בטלפון היום יש את כל הספרים, זה מאוד נוח, נכון? אז אני, זה לפעמים ככה, אני רוצה לקרוא, ואני בשניות שולף את זה מהטלפון. ולא, טוב, אני שם את הטלפון בצד ולוקח את הספר. בכוונה. לא תמיד, אבל כי אני רוצה, אבל לפעמים בכוונה אני אשים את הטלפון זה, למרות שאני קורא את אותו דבר, אני ככה אקרא את זה מהספר. חשוב לי שהילדים שלי יראו ספר, ולא רק טלפון. כי מאיפה הם יודעים מה אני עושה בטלפון? הרי זו אותה תנוחה, זה ככה. באותו מידה אתה יכול לראות גם סרטים, או לשחק... מה לשחק? קנדי קראש. קנדי קראש. חזק. שמעתי איזה משחק חזק, אני רוצה להתנסות בו פעם. לא, אבל אני אגיד לך משהו. אני חושב שבבית מילדים, במשפחה, זה מציאות משתנות בדרך כלל. יכול להיות יום אחד שאתה נכנס ויש אנרגיות כאלה וכאלה, כאילו פתאום רגוע כזה, ילדים מחכים לך, חכים, אתה נכנס, נפה. יכול להגיע לבית ש... שאלה היא, זה לא כשאני מתכוון על איך לבחור איך לבוא, להפך, בדיוק על זה אני מדבר. שאנחנו צריכים לבחור איך לבוא הביתה. לבחור איך לבוא הביתה זה לא אומר שאני בא ושום דבר לא מפריע לי, ואני כולי כל יום רוקד, ואנשים, כל הילדים לוקחים ביצים וזורקים אחד על השני חס וחלילה, כן, מפזרים קמח בסלון, ואתה, כן, איזה יופי, ילדים נחמדים, בוא נמחא כפיים. ודאי שלא. אתה צריך להיות תקיף, אתה צריך להיות ברור. אבל אתה תבחר מאיך. אתה רוצה להיות תקיף, ברור, עצבני, כועס. תחושת כישלון, איזה ילדים אתה מגדל, מה קורה פה, למה עשו לי ככה בחיים, מה זה הדברים האלה סביבי, והאישה בכלל לא יכולה להשתלט עליהם, מה זה הדברים האלה שקורים פה, מה? זו בחירה לחשוב ככה. שאתה יכול לבחור לחזור הביתה. אני חוזר לבית שלי, לעולם, למוסך הכי יפה שיש לי. אנחנו צריך לבחור את הגישה שלנו. אנחנו נגיע לזה קצת אחרי, שנראה שלפני שאנחנו בוחרים את הגישה, יש איזה שתי שניות מחשבה. אנחנו לא סתם מגיבים ככה. יש איזה רגע של מחשבה לפני שאתה בוחר איך לפעול. יש איזה תובנה על המציאות. שלא מעט פעמים זה לפעמים קופץ לאנשים המחשבה היא, אני כישלון. אסור שירו אותי ככה. מה יגידו ההורים שלי? מה יחשוב השכן? לא, כל אחד איזה מחשבה שקורית לו. איך רואים אותי? זה לא מכובד. שתי שניות מחשבה, תנסו את זה גם, אני מקדים כבר את השיעורים הבאים, אבל תנסו גם עם עצמכם, אם כבר זה הלאה. לחשוב שתי שניות לפני, מה המחשבה שעולה לכם? כמה פעמים אני תופס את עצמי, חושב, ארז, אתה טיפש. זה מה שעולה לי בראש לפני. אתה לא רציני. איך אתה מגיב כשאומרים לך את זה? טוב, אני מקדים טעו, אבל נראה שמחשבות שמאוד מקטינות אותך, כן? יכולות להביא אותך למצב של לוחמנות, הישרדות. ואז אתה לא מגיב כמו שאתה רוצה, אתה מגיב מתוך מקום מאוד מסכן. אני? אני לא רציני? בוא נראה לך שאני רציני. או שאתה נפגע ואני מסתגר בחדר. אני לא רציני? טוב, אני לא רציני. כל אחד לאן זה לוקח אותו, אז להפך. זה כי שאנחנו כן צריכים לבחור איך להגיב. ולבחור איך להגיב זה כל הסיפור.
תראה, אתה יודע מה, אולי זה, אפילו נקרא פה איזה נקודה. מספרת שהיא ראתה כמו אנשים שחוו מצבים קשים. היא קוראת הספר של ויקטור פרנקל. מכירים את הספר של ויקטור פרנקל? האדם מחפש משמעות. קראתם? חשוב שהרבי זכרה אותו. הוא יודע. אז תקראו גם. זה ספר מעניין. לא ארוך, כזה קצר, גודל כזה, משהו כזה. לא, ככה גודל, כן. וזה ה... לא כזה. שם הוא מדבר על המסר זה שאדם מחפש משמעות. אדם מחפש משמעות לסבל שלו, לכאב, ולחיים. ויקטור פרנקל הוא ניצול שואה, שחי בגטאות, ואז הוא יוצא משם ומפתח את השיטה, שמי שיכול להגיד את המילה הזאת, אני מסתכל. לוגותרפיה זה קל, אבל יש את תחושת הקיום, אקסיסטנציאליזם, הצלחתי? איך? מלשון אקזיסט, בדיוק. נראות, תנות הרגע, חוויית הרגע, אני צריך לראות. והיא קוראה את הדברים, כאילו ויקטור פרנקל מפתח את זה למקום שבו למשל מגיד הגיע אליו מישהו שמשפחה שלו לא שורדת השואה. הוא היה נשוי עם ילדים, אשתו, כולם. נספו בשואה. והאדם הזה היה ממש, ברור שזה טרגי, כן? אבל זה מעניין שמה שהחליש אותו כל כך ולא אפשר לו להתפתח זה מה? זה יהיה מוזר להגיד, זה לא טרגדיה, אלא החשיבה שלו על למה אני שרדתי. מה? למה, מה, אני יותר טוב מהם? אני יותר טוב מהילדים האלה? אני יותר טוב מהאישה? מה, למה אני נשארתי והם לא? זה אכל אותו מצפונית. זה לא אפשר לו לעשות את השלב הבא. ושם הוא מביא אותו למקום של איזו הכרה במשמעות, והוא מביא אותו לאיזה מצב שהוא הבין, אתה נשארת להגיד עליהם קדיש, אתה נשארת כדי להשאיר את הזכר שלהם, ואתה נשארת להמשיך אותה. זה החזיר לו רגע את הכוחות לעצמו להתחיל לזוז. סתם, עבד על זה עוד. אבל המסר המורא חשוב פה זה, זה מה, אני אקרא מפה. הכאב הגדול ביותר בחיינו לא נגרם לנו על ידי אנשים, או עקבות מהוראות קשים, אלא על ידי הגישה שלנו לדברים. איננו חייבים לכעוס או ליפול לזרועות הייאוש בעקבות מהוראות שונים בחיינו, אלא עלינו לבחור אחת מן השתיים. במידה שיש בידינו לעשות דבר מה, אז עלינו לפעול באופן החלטי ביותר שניתן, ולעומת זאת, כאשר אין בכוחנו לשנות את המצב הנתון, מוטב שפשוט נלמד כיצד להתנתק רגשית וכו'. טוב, היא לוקחת את זה לפתרון, אבל המסר החשוב הוא שהרבה פעמים לא המציאות היא זאת שכואבת, היא כואבת, כן? אבל ההמשכיות שלה זה לא קשור אליה, זה כבר אנחנו בתוך הראש. אני אתן דוגמה מאוד קיצונית לזה, כן? אם מישהו נתן לך כפה מזלזלת כזאת, פח, לא נגיד בפנים, זאת אומרת מזלזל, אבל טח כזה, ליד כולם. כמה זמן זה כואב? כואב. המחשבות של האדם על זה, וואו, כמה הוא יכול לקחת אותה. מה הוא אומר בשביל ככה ליד כולם? איך הוא עושה לי ככה? ולמה זה כן? מה זה אומר עליי? מה זה אומר שהוא מנצל אותי? מה זה אומר שהוא מבזה אותי? מה זה... אלה מחשבות שאדם מתחיל להעביר בראש כל כך, וזה מכביד עליו. לא אפשר לו לעשות. מי פה מפחד ללכת לרופא שיניים? לקח לי הרבה זמן. אה? איך? רק אותך רואים. רק אותי רואים. הם לא ירימו ידיים בכלל. כולם יכולים לשים ידיים במרכז. רוב הפחד מרופא שיניים הוא דמיונות. אני לא אגיד שזה כיף שם, כן? לא נכנס, ויאללה, תביא את המזרק, תביא את הזה. זה מפחיד, כי אתה פה. וזה עובר אחר כך. בלי הזרקה. בלי הזרקה. תעקור, כאילו. אחד זוכר. טוב. לא טוב. אבל צריך אותו. שיננית. אין שינן? רק שיננית? אין שינן? יש לזה פועל? שינן? משנן. שיננת. הפעילות הזאת, המציאות שאנחנו... חסידים הולכים על זה. המציאות הזאת שהיא נקראת לפנינו, היא הרבה פעמים בכלל לא טרגית כמו שעשינו אותה,
אני לא מדבר, דיברנו על קיצוניות, שואה, רופא שיניים, זה לא, אני מדבר על החיים עצמה. זה לא המציאות, זה מה שאתה מאמיס עליה. זו הגישה שאיתה אתה בוחר לפעול. ואנחנו עכשיו לומדים רעיונות קצת איך, איך לשחרר את הגישה, כמו שאלות מה הדבר שאני יכול לעשות לטובתי, כמו ההבנה שאני מוסך, שאני מוסך נקציני. מי שלא אוהב את המוסך, יותר מתאים לרופא, שיהיה רופא, לא יכול לי. שיהיה אינסטלטור, שיהיה מה שהוא רוצה. מה שמתחבר לו. מהנדס מחשבים שהביאו לו תקלה עכשיו להציל את אינטל. תהיה מה שאתה רוצה, זה המציאות. אתה האיש, זה המוסך כל העולם, ואלוהים הכניס אותך לשם. אז הכאב בגדול זה בגלל מה שאנחנו עושים לעצמנו בראש. בגלל המחשבות האלה. אני בלי שעון. שעון זה מה שעה? 10:10. וואו. אז טוב, אנחנו עוד בתוך זה, ונמשיך את זה בעזרת השם בפעם הבאה, את ההבנה הזאת. חזק וברוך.